לאנשים לפעמים קשה לקבל את זה שגם נשים הן נשים מוצלחות. כי אנשים עדיין רואים את זה כקטע קיצוני. פשוט ממיזוגניה, פשוט מהקושי הזה. אנחנו כן עוברות שינוי אדיר, ונכון שהגענו להישגים, אבל עצם העובדה שאנחנו עדיין מציינים את יום האישה. קודם כל מבורות, לא מלמדים פמיניזם בבית ספר. לא רק שאנחנו לא יודעות על זה מספיק, אלא שמודבקות לזה כל מיני תוויות של שונות גברים ושורפות חזיות. אני חושבת שלדבר על שוויון של נשים זה דבר שאף אחד לא יכול להגיד לי שזה גנאי. גברים שעוינים את האפשרות לוותר על הפריבילגיות שלהם, הצליחו להדביק את כולנו בחרדה להזדהות כפמיניסטית. כל הנושא הטרדות מיניות שעלה באופן מאוד חזק לתקשורת, זה לא מובן מילה וזה לא היה קורה אילו לא הייתה תנועה פמיניסטית מאוד חזקה. אותי נגיד, הרבה אני נתקעת בבדיחות. בדיחות, אנשים למה את לא במטבח, איך את נוהגת, כל מיני דברים כאלה. לאט לאט אנחנו משאירים מאחור תפיסות ישנות בהן האישה היא, לא יודעת, מוחפצת, חפץ, רכוש. אני כל הזמן מקבלת מהפמיניזם כוח לספר את סיפור חיי ואת הבחירות שלי ולדמיין את האפשרויות שלי ושל נשים אחרות מסביבי באופנים שבלי הפמיניזם פשוט לא היו. להפוך כל אבן וששום דבר לא מובן מאליו רק בגלל שנולדתי אישה זה משהו שאני חווה כל הזמן. פעם חשבתי שזה קשור אליי, למשהו שאני נכשלת או מצליחה בו, והיום אני מצליחה לקשור יותר את הפרטי והפוליטי. מה שקורה בחוץ בעולם הוא הד למה שקורה אצלי בבית, וגם מה שקורה אצלי בבית בעצם ניזון ומושפע מאוד מאוד ממה שקורה בחוץ. כי גם להם נוח להיות במקום הזה. אני אישה, אני עוזרים לי כי אני חלשה, יש לי את התפקיד הזה וזה, החיים שלי די מסודרים מבחינת מבנה. יש מקום לאישה ויש מקום לגבר לדעתי. לדעתי. והם עושות את זה קצת יותר מדי אגרסיבי. הפמיניסטיות הארדקור מה שנקרא. התנועה הפמיניסטית כאילו אומרת לגברים, זוזו הצידה, אנחנו לא צריכים אתכם. אני חושבת שהיא צריכה להגיד להם, בואו תשתפו פעולה איתנו ואנחנו נתקדם הלאה. הבעיה הגדולה של המהפכה הפמיניסטית זה שאנחנו לא נלחמות בחוץ. אני צריכה להילחם בתוך הבית, ואז אני נורא מאוימת מעצם המחשבה שלי שאני צריכה להילחם בתוך הבית. אין דבר כזה מוח נשי ומוח גברי, ויש נשים גבריות ויש גברים נשים. זה נורא נורא מאיים, זה נורא מבלבל כי זה עושה חוסר סדר. אז את יודעת, חופש זה גם משהו שהוא מפחיד, ופמיניזם מציע חופש.